שלום לכל חבר הקשר הרב דורי. אני מאוד מאוד מתגעגעת אליכם ואני רוצה שכבר ניפגש שוב. אני מאוד מקווה ובטוחה שאנחנו נצליח לעבור את התקופה הקשה הזאת ביחד ונשאר מאוגדים. אני רוצה להראות לכם כמה ציורים שציירתי. זה הציור הראשון. זה הכלב שלי בוני. זה ציור של ג'ירפה שעשיתי. זאת דבורה שהיא דבורת גלקסיה כזאת. וזה טיגריס. ציירתי גם את העין הזאת. ואני גם מאוד אוהבת לצייר פרחים. אני מקווה שאהבתם את הציורים ושניפגש בקרוב. ביי! שלום לכל חבריי בתוכנית הקשר הרב דורי. קוראים לי איתי ואני תלמיד בסביבת תוכנית הקשר הרב דורי שלנו, ומה שאני רוצה לומר לכם עכשיו זה לאחל לכם חזרה לשגרה במהרה, תהיו בריאים, שמרו על עצמכם, תקפידו להנחיות, ויחד כולנו נעבור את המשבר הזה בהצלחה ובשגשוג רב. אל תיאגו, אני מבטיח שיפגש מתישהו שוב. אז היי חברי קשב הרב דורי, רציתי להגיד לכם שאני ממש מתגעגעת ורוצה שכבר ניפגש. ובגלל הקורונה אי אפשר, אבל הכי חשוב שזה בריאות, ולבינתיים אי אפשר במצב הזה. רציתי לשתף אתכם בשתי ציורים שלי שאני הכנתי, וזה הציור הראשון וזה הציור השני, ואני כבר ממש ממש רוצה לפגוש אתכם, אז ביי! כל הקשב רב דורי, רק רציתי להגיד לכם שאני מאוד מאוד מתגעגעת אליכם, ואני בטוחה שכולם מתגעגעים אליכם, ואני מתגעגעת לפגישות שלנו ביחד ולצחוקים ולפעילויות. אז בואו נשאר כולנו חזקים, ובעזרת השם שתיגמר הקורונה ונוכל להיפגש שוב, וזהו, אנחנו אוהבים אתכם. היי קשר הרב דורי, לפני שאני מתחילה אני רוצה שתדעו שאני ממש מתגעגעת אליכם, ואני רוצה שהקורונה הזאת תעבור כמה שיותר מהר כשהוא נוכל להיפגש שוב. וציירתי כמה ציורים במיוחד בשבילכם. הציור הראשון זה נוטלה, אתם בטח שואלים למה נוטלה. אז נוטלה בגלל שכולם אוהבים אותה, ובקשר הדורים כאילו כולם אוהבים אותה. וזה כאילו לעיניים, זה חמוד כזה, בגלל שכאילו מישהו כל כך רוצה ללכת לקשר הרב דורי שאי אפשר להגיד לו לא, כי זה פרצוף חמוד. ציירתי גם פרח כזה, כאילו כל אחד מהקשר הרב דורי הוא ענס, אחד פרח וזה, וביחד אנחנו פרח אחד שלם, שכאילו ביחד אנחנו משפחה. זה לא קשור. ולאחרון זה ציירתי לכיף מכל הלב, כאילו באהבה, ואני ממש כך אוהבת את עצמי מצבי. כל חברי הקשר הרב דורי, אני מתגעגע מאוד ומצפה לחזור בקרוב. שלום לכל חברי קשר הרב דורי, אני רוצה להגיד כמה מילים. ממש התגעגעתי, צחקתי איתכם, התגעגעתי, חוויתי כל הרגע עם דבורה וטלי שיתחה לי את הנכונה ביותר ליום הראשון שלי. דיברתי איתה, צחקתי איתה, אהבתי אותה, התחברתי אליה, הכרנו בינינו וזה פשוט היה מושלם. למדתי בתחום הכדורגל עוד כמה דברים מקצועיים. אני רוצה להגיד לכם שתמשיכו לחייך ושתראו את הנכדים שלכם בקרוב, ואנחנו נראה את הסבא וסבתא שלנו בקרוב, והכי הכי הכי שתמשיכו להיות בריאים. אוהבת מנצ'ו.